בגיל 26 נכנסתי לתואר הראשון שלי בהיריון ראשון. מאוד מהר גיליתי שאני הולכת ללדת את הבן הבכור שלי, את תקופת המבחנים של שנה א' בתואר. נבהלתי. אתן בטח חושבות עכשיו, הייתה לך תמיכה כלכלית, רגשית, פיזית. אז האמת היא שממש לא. כולם מסביבי אמרו לי שאני לא אצליח. חברות שלי, חמותי, אפילו אמא שלי. הרגשתי הכי בודדה שאפשר לדמיין. אבל אז התחיל הסיוט האמיתי. הקאות, בחילות, צעירים מוקדמים, התעלפויות וירידה קיצונית במשקל. נכנסת ויוצאת ממחלקת הריון בסיכון, ואף אחד לא מוכן לספר מה יש לי. פירמז גרבידרום, מחלה שיש ל1% מההריוניות. במקום להרגיש הכי זוהרת, הרגשתי כמו הצל של עצמי. מצאתי את עצמי לומדת במחלקת הריון בסיכון, חותמת סירוב אשפוז בכל פעם שאני צריכה לצאת למבחן, וחוזרת באמצע הלילה למחלקה, לבד, כשאף אחד אפילו לא יודע שהתאשפזתי. פתאום התחלתי לחשוב מה יקרה ביום שהוא ייוולד, איך אגרום לו לישון טוב בלילה שאוכל ללמוד למבחנים, איך אעניק אותו אם אף פעם לא ראיתי אישה שהצליחה להעניק, איך אגרום לו להתפתח כמו שצריך כשכל התינוקות סביבי עם מלא בעיות התפתחותיות. מאוד מהר קלטתי שאין לי פריבילגיה להיות עבודה, אם אני לא אדאג לו, אף אחד לא יעשה את זה במקומי. אז עשיתי את מה שאני הכי טובה בו. חקרתי, למדתי ללא הפסקה, על שינה, על הנקה, על התפתחות, הפכתי להיות המומחית בתחומו. במקביל שיתפתי את המסע שלי ברשתות. קיבלתי אלפי תגובות ופניות מאמהות, אפילו ברחוב היו עוצרים אותנו. במקביל לתואר נרשמתי ללימודי התפתחות ועוד שלל לימודים, והפכתי את הכישרון למקצוע. כל אמא צריכה אדם שיתמוך בה. היום אני האדם הזה עבורן.